תפנית קצרה. לירן, אתה מציין 22 שנה לפציעה שלך. ואני חושבת שאתה משדר אצלנו ככה ומגיש ועושה פה את הפאנל כל כך יפה הרבה זמן. אנחנו נורא רוצים לשמוע ולתת לך את תשומת הלב המרבית, לשמוע את הסיפור המיוחד שלך, סיפור הפציעה הזה. אני נפצעתי היום לפני 22 שנה בינוני במחנה קלנדיה, משני אירועים. אירוע ראשון... כחייל סדיר צריך להגיד. חייל סדיר, 4 חודשים לפני תום השירות. באירוע הראשון שהיה בראשון לשני 02, היינו אמורים להיכנס לתוך המחנה קלנדיה, לתפוס את המיידי אבנים, כי הם היו באים ושמים לנו מטענים ומנסים לפגוע בבסיס שלנו שישב בעטרות. נכנסנו לשם, המ"פ והחיילים הלכו לתפוס את המיידי אבנים, אני נשארתי לבד בסמטה. באו אליי כל המיידי אבנים, 10 מכל כיוון. לקחתי רימוני הלם שהיו ברשותי. יכולתי כמובן להשתמש באמצעים הרבה יותר הרסניים. פגעתי בדפוקות שלהם, הם ברחו. אחרי זה עוד פעם הם חזרו, עוד פעם לקחתי 2 רימוני הלם, עוד פעם זרקתי עליהם. עלו מולי בקשר, שאלו אם הכל תקין. אמרתי שהכל תקין, אמרו לי אתה צריך תגבורת, אמרתי להם שלא צריך תגבורת. והם החליטו בכל זאת שאני צריך תגבורת. חבר אליי החובש הגדודי אדיר דמרי. תיקסנו עצה איך לצאת מהמחנה הזה, והחלטנו לצאת לכיוון עטרות. ביציאה מהמחנה הם הקימו לנו מחסומים וצמיגים בוערים ואבנים, והם היו רעולי פנים. ואמרתי, אני רק כדור גומי. לצערי היה לי מעצור בנשק. זה נראה כמו נצח, במשך 9-10 שניות חטפתי מכל הבא ליד. סיימתי את הסיבוב הזה שהיה בראשון לשני, סיימתי אותו עם רצועה של הנשק קרועה, ומכות יבשות בכל הגוף. למחרת עוד פעם, בשני לשני 02, עוד פעם נכנסנו לתוך המחנה, נכנסנו כמה ג'יפים, אני הסתערתי לעבר המיידי אבנים, זה מה שחשבתי באותו רגע שצריך לעשות, ותוך כדי שאני מסתער אליהם, הרגשתי מכה מאוד חזקה בעין שמאל. התברר שזה היה סלע שנורה מקלע דוד, לא זיהיתי את מעופו, פגע לי בעין שמאל, ירד לי הרבה דם, איבדתי את הראייה באותו רגע. למזלי לא איבדתי את ההכרה, הלכתי לעבר, כי הם המשיכו לזרוק מכל הבא ליד. המשכתי ללכת לעבר הכוחות שלנו, ואחרי בערך 200 מטר הצלחתי לקחת את הנשק ולחבור לכוחות שלנו, שם טיפלו בי. עברתי להדסה הר הצופים, ואחרי זה הדסה עין כרם, עברתי 8 ניתוחים. וואו. עכשיו חשוב שהצופים שלנו ידעו שמי שחימם את השטח היו אנרכיסטים ישראלים מארגוני הסולידריות. הם היו באים שישי שבת, באמצע השבוע הם לא היו מגיעים, בשישי שבת הם היו מגיעים. אנחנו מדברים על ארגונים כמו היום הם נקראים אנרכיסטים נגד גדרות, מסתכלים לכיבוש בעיניים, כל אלה שמציקים ללוחמים שלנו. הם באו והיו מחממים את השטח, ואחרי שהם היו מסיימים לחמם את השטח, והבנתי גם מחיילים שחלקם נותנים כסף לאותם מיידי אבנים כדי לפגוע בנו, הם היו באים מחממים את השטח, ואחרי זה היו הפרות סדר אלימות עם רעולי פנים, ולפעמים גם בהפרות בקלנדיה, גם לפעמים הם היו יורים. עכשיו, המקרה שלי, אני מספר אותו כי זה כואב לי, וזה שינה לי את החיים לגמרי. אבל כמוני יש מאות חיילי צה"ל שנפצעו בבילעין, נעלין, נבי סלאח, קדום, גם בגבול הרצועה, בזמן שהלוחמים שלנו בשנת 2020 ו-2021 היו נלחמים נגד אותם מחבלים מטונפים שבאו להתחכך עם אותם כוחות. גם אז אותם אנרכיסטים היו באים ומציקים לכוחות שלנו. אנחנו בזמנו גם הגשנו עם ארגון עד כאן קובלנה פלילית נגד אנרכיסטים, נגד גדרות, ואני שמח שהכניסו אחד מהם, יונתן פולק, לחודשיים בכלא, כי הוא לא מכיר בבית המשפט הישראלי, והוא לא הסכים לשלם ערבות. לצערי ראינו שגם גורמים בשמאל, וגם מיכאל בן יאיר, שהיה היועץ המשפטי לממשלה של רבין, זיכרונו לברכה, התערבו בבקשה הזאת,
ובעצם הם מנסים לסווג את הפעילות המסוכנת והחתרנית הזאת שפוגעת בלוחמים שלנו, הם מנסים לסווג אותה תחת חופש ביטוי ולקרוא להם פעילי זכויות אדם. לירן, מתי אתה הופך להיות יושב ראש פורום נכי צה"ל למען הביטחון? מתי קורה השינוי מלהיות חייל שנפצע ואיבד את הראייה למישהו שמוביל מאבק ואג'נדה בנושא הזה של מצויני צה"ל? אז תמיד לא הבנתי איך מתייחסים לארגונים האלה בתור ארגוני זכויות, ורציתי לחשוף בפני עם ישראל את השקר העמוק הזה, שבעצם אותם ארגונים מציקים לחיילים שלנו, אותם ארגונים שמשחקים אותה כביכול שהם פטריוטים וכל הדברים האלה, הם באים ומציקים ללוחמים שלנו, ואחרי שראיתי ששוברים שתיקה גם, אני שמעת את הסיפור שלי, זרקתי רימוני הלם, לא זרקתי רימוני רסס. והם אמרו שאנחנו פושעי מלחמה, אני התחלתי להרצות בשנת 2014 במסגרת יום ההוקרה, ושמעתי את התלמידים שואלים אותי אם אני רוצח ואם אני ביצעתי פשעי מלחמה בשירות שלי. ולכן הבנתי שיש פה בעיה מאוד רצינית, כי הם גם מרעילים את הלבבות של הנוער שלנו שעומד להתגייס לצבא ההגנה לישראל. ואז אמרתי שאנחנו חייבים להביא את הקול הזה של נכי צה"ל שנפצעו על הגנת הארץ. בן כמה אתה שם בשלב הזה? זה היה לפני 9 שנים בערך, 33, 34. אז לירן, מזל שאתה איתנו. צריך להבין גם מאיפה נובע המוטיבציה האדירה שלי להילחם בכל הארגוני הסביבה. עכשיו זה ברור בהחלט, ואנחנו אולי נעשות בזה עוד בהמשך, אבל אנחנו רוצים לחזור לקדמית נחל, שמקבלת שבת, ואיתנו סגן